שנים לאחר מותה של המשוררת, כלת פרס ישראל לאה גולדברג, עלה בשבוע שעבר ליוטיוב במיזם קולו של הלב שמחדש את שיריה. במיזם משתתפים בין היתר רבקה זוהר ולירון לב, שרית וינו אלעד, אגובה טרון, דין אביב ודוד לוי. המנהל המוסיקלי של האירוע, המנהל המוסיקלי של הפרויקט הזה והמעבד הוא דוקטור אורי לשמן שנמצא איתנו כאן, שלום לך. שלום, לצדך יושב דוד לוי, שלום גם לך דוד. אורי, למה דווקא לאה גולדברג? לאה גולדברג זאת אושיית תרבות אדירה. נכון. במפת הניווט שלנו, של התרבות הישראלית, היא שמש אדירה, ותמיד כיף לחזור אליה. עמותת שירת וקרן מיתר יזמו את הפרויקט הזה. עמותת שירת בעצם עוסקת בשימור של התרבות הישראלית, של הזמר העברי, אבל הרבה יותר מעניין מזה, בחידוש, לקחת את הקלאסיקות הישראליות שלנו, שעוד 50 שנה חלק מזה עיקרי המוזיקה הקלאסית הישראלית, ולחדש אותם. לקחתי פה, באמת פניתי לאומנים נפלאים כמו דוד, אלונו לארץ, שפיני נביא. אני עוצרת אותך, בוא כבר נשמע. אני ראיתי את הפרויקט, קודם כל זה פרויקט מקסים. תודה רבה. דוד, אתה בחרת לחדש את השיר נפרדנו כך, שבמקור ביצע אותו נורית גלרון, נכון? הנה דוד לוי, בוא נשמע אותך רגע. יוצא מקסים. נפרדנו כך, היטב היטב חרה לי האפל בינינו כחומה, זאת הטיפה שעל ידי נותרה לי, טיפת סגריר ודאי לא דמעה. למה בחרת דווקא בשיר הזה? בתור מוזיקאי ירושלמי שכל הזמן נתקל בשאלה ועסוק בשאלה מתי אתה כבר עובר לתל אביב, אז השיר הזה עזר לי, הוא הסביר לי שבתל אביב יותר קל כאילו לעבור איזשהו מקרה קשה ולצאת החוצה, ואז הרחוב הומה ואתה מוקף בדור הזה. אני עקבתי אחרי השירים, גם אחרי הביצוע של הגובטרון לבוי קלה, ואחרי השיר של רבקה זוהר ולירון לב, החידוש המקסים, שהם עשו המון כאב בשירי האהבה של האישה הזאת. חיה אהבות לא ממומשות, רואים את זה גם בנפרדנו כך שמבצע פה דוד. האישה הזאת כל הזמן חיה אהבות בלתי ממומשות. זה נורא, ורואים גם בסליחות, כל הזמן היא מתנצלת בפני אלה שאהבו אותה, כאילו שהיא הביאה להם איזה פגע רע, אף פעם לא התחתנה, לא הביאה ילדים. באמת זה טוטליות שלמה של שירה. אבל איזה יצירות מופלאות, אולי אין ברירה, אלא זאת הדרך, מנעד כל כך עצום. וכמו שאת אומרת, אנחנו התעסקנו במשהו שהוא מאוד עכשווי. זה לא רק לקחת את השירים ולבצע איזה משהו נוסטלגי בגלל שצריך לעשות, לא. אלא למשל ירמי קפלן, תוף בודד. ביצוע מדהים, מדהים. שיר שמדבר על הוצאה להורג כמעט דרך התקשורת. נכון. או דין אביב שמחדשת את החליל. וזה באמת עוד בתקופה שעוד אף אחד לא דיבר על מוזיקת עולם, דוד זהבי עשה את זה עם נרדי ועם אדמון, והיא לקחה את זה לכיוון הנפלא שלה, ודוד לוי כמובן, עולה ארצ'יק, ששרת בארץ אהבתי פעם ראשונה, עם בית שאף פעם לא שרו אותו, והוא בעצם היסוד של כל השיר, ושוב, זה בדיוק מה שאת אומרת, היא אומרת בבית הזה, אני אבן בודדה מתגוללת, זאת אומרת, הרי יש בית ראשון שמספר על הדגלים, וכן, בארץ אהבתי השקט פורח, יש סימנים לאהוב, ואז בפזמון היא מתחילה לחשוב מי יש לו לב שיזהה אותו, מי יש לו עיניים. אני רוצה עוד להספיק לשאול שאלה רגע את מר לוי שנמצא פה לידינו, לפני שהוא בורח לנו בחזרה לירושלים, עד שהוא עבר לתל אביב. אתה בחור צעיר מאוד, צעיר, נזכיר, אתה התגלית בכוכב נולד, בערוץ 2, עם הביצועים הנפלאים שלך. אתה מתחבר לטקסטים האלה של לאה גולדברג? האמת היא שכבר בכוכב נולד יצא לי מתוך כל הביצועים שעשיתי שם, לפחות שניים היו טקסטים של לאה גולדברג, ובכלל כאילו... כל הנושא הזה של שימור הזמר העברי ישר מדליק אצלי, חשוב לי וזה מעניין אותי, ואני תמיד צריך לקחת חלק בדברים האלה. בשימור הזה דווקא, אורי, אתם ניהלתם שיחות עם הזמרים על הדמות של לאה גולדברג, על מה שהיא מייצגת לפני הכל? זה הדבר הכי נפלא שהיה פה. בעצם הזמנו את כל האומנים, אני ואלעד הדר, שהוא המפיק המוזיקלי, וישבנו 3 ימים עם טובי הנגנים בארץ, דיברנו על הטקסטים, דיברנו על העיבודים, הכל בלייב, כל מה שרואים פה בעצם בלייב, שזה עולם לגמרי אחר שמנגנים ביחד. וזה פרויקט למען האומנות, למען השירה הישראלית, למען הזמר העברי,
ומרגישים את, את הכוח הזה של באמת אנשים שבאים, כי זה חשוב להם. יש המון צפיות ביוטיוב של שירעד לפרויקט הזה, קולו של הלב, ואני באמת מקווה שיהיו עוד הרבה מאוד צפיות. כן, אני גם שותפה לצפיות האלה, זה, אני חייבת לומר שיש שם באמת עיבודים נפלאים שלך, של אמרי קפלן, של אירי קזור ולירון לב, חבל שיהיה לנו זמן לשמוע את זה, אבל פשוט תיכנסו ליוטיוב, קולו של הלב, ותוכלו לשמוע, וכל הכבוד על המיזם המאוד מאוד חשוב, אז תצליחו. דוד לוי, אורי לשמה, תודה רבה לשניכם. תודה רבה.